גילה, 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 בואי, בואי, גילה. מה לבשת היום, תראי? איזה יפה. לא, לא, אל תשבי אותי לאנשים. מאלף. זה יפה, באמת. את מעצבת? כן, אני עושה אותם. בשבילי אני עושה, אני לא מוכרת. את מעצבת? כן, נכון. גילה. נו, רגע. בואי שנייה. אני פורט לי. יש לי מתנה בשבילך, בואי שנייה. קניתי לך נקניקיות, גילה. גילה. גילה, שישרוף לך הנשמה, יא זקן מסריח. אז גילה לא רוצה לבוא, אז היום אתם תסתפקו בנסי שניידרים. אני נכנסת לעשות למקלחת. את נכנסת למקלחת. מה, את נכנסת למקלחת, גילה? סוף העולם. טוב, אז גילה לא תהיה, אז תספקו בננסי שניידר, אוהבת אתכם, there's no business like show business, like no business, I know.